על צחוקים ודחקות עם חברים טובים. בואו נעשה את זה. אוי, לא. אנחנו בצרות. אני מכיר! מה נעשה בשביל קטע הסיום, כיף? כיף, עכשיו בערוץ דיסני. כל בוקר. בחנוכה, היא והוא והם. זה מעולה! יעשו לכם ניסים ונפלאות. זה פשוט מעולה! עם פרקים חדשים של פיניאס ופרב. והמופלאה הרפתקאות ליידיבאג. תבואו, יהיה מדליק. עכשיו תכבה את הנרות ותבקש משלה. חנוכה עם פיניאס ופרב והמופלאה. בקרוב, רק בערוץ דיסני. אני יודע מה נעשה היום. תעשורתי, בייבי! אמא! אנחנו שוב עושות את זה? תקלטי, זה צממית. המאייד רון! זו לחמאוניה שגם יכולה לצלול. תתכוננו לעוד חופשת קיץ משוגעת. פיניאס ופרב, פרקים חדשים. בקרוב, רק בערוץ דיסני.